ג'רי סיינפלד מתראיינת שלשום לאיזה ערוץ, ושואלת אותו העיתונאית על החוויה שלו בביקור בישראל, הוא בא לבקר פה ממש אחרי השבעה באוקטובר, לתמוך בנו, ותראו מה קורה לג'רי סיינפלד. You know, you just... Sorry. You were in Israel? Yes. Since the war started. Mm-hmm, mm-hmm. How was that trip? The most powerful experience of my life. Really? I'm sure, yeah. Why? You know, you just... Are you thinking of someone in particular? Sorry. זה נקרא לב יהודי חם. הלב שלו במקום הנכון. זה לב יהודי חם. ממש. מיסטר סיינפלד, thank you. Thank you for this. Thank you for your support. Thank you for your generosity. Thank you for your sensitivity. You are one of the greatest comedians on earth. Mostly, you are one of the greatest humans on earth. And you proved it. And we admire you. We salute you. We love you. Thank you, Jerry Seinfeld. Thank you. From the bottom of our heart, we stuck up for Israel in a time that everybody turned their backs on us, even Jews. And you stood proud. Thank you for that, Mr. Seinfeld. Thank you for that. אני מקווה שזה יגיע אליו. אפשר לשפוך קצת מים צוננים על ה... לא לשפוך מים צוננים על ג'רי. לא על ג'רי, על זה. תראו, הוא יהודי. זה אמור להיות מובן מאליו, שהוא רואה את בני עמו נטבחים, כמו שקרה בשואה, שהוא זוכר את הסיפורים מזה מהמשפחה שלו. זה מובן מאליו שהוא ירגיש ככה. אני לא חושב שאנחנו צריכים להעלות את זה על נס ולומר, וואו, כמה שזה נפלא. יש רשימה של יהודים. כי יש את האדם סנדלרים. את הגב. יש את האדם סנדלרים. אותם צריך לגנות ולהוקיע, אבל זה מבחינתי צריך להיות מובן מאליו, להגיד לו, עשית מה שצריך. אבל את רואה את סיינפלד ואת רואה את בלינקן. לא, נגיד בלינקן, אתה יכול להגיד לו, בסדר, הוא פקיד ממשל, נגיד. הוא יוצא נגד מדינת ישראל ברגעים הכי קשים שלו. ברור, זה יהודים ששכחו מי הם ומה הם. בארצות הברית יש מה להפסיד. כשהוא הולך מול 1.5 מיליארד מוסלמים בעולם, הוא מצדד, למרות שהוא יהודי, הוא מצדד במדינת ישראל, הוא אזרח אמריקאי, ובכל זאת, אני אגיד לכם משהו שלא נראה כאן. סיינפלד, הוא יוצא בתקופה האחרונה כנגד כל תרבות הווק. הוא אומר, לא מעניין אותי, תגידו, אני יש לי... הוא אמר את זה בפירוש באחד הראיונות שלו. יש לי את הכסף שלי, יש לי את הזה שלי, אני לא צריך מכם יותר כלום. אני אומרת מה שיש לי, והוא גם מקים עכשיו איזושהי איגוד של קומיקאים שלא סופרים את כל ה-PC ואת כל ה-Woke הזה. אז זה חלק מזה. הוא פשוט לא אכפת לו, זה חלק מהגישה שלא אכפת לו מה-Woke, מהפרוגרס, מהשמאל העולמי. מדהים, ויש לו השפעה אדירה. זה לא שהוא אמר פה משהו, הוא פשוט מחה. יש לו השפעה אדירה לא רק על יהודי ארצות הברית. יש לו השפעה על כל יהודי העולם. יש לו השפעה על האמריקאים עצמם. אבל בואו לא נתרגש מזה שהוא רק בכה והזיל דמעה. אני רוצה לשמוע מילים קונקרטיות שהוא אומר שהוא... לפעמים לא צריך מילים. לפעמים הזלת דמעה עושה יותר אפקט. לא היו מגינים על היהודים כאן במדינת ישראל, בארצות הברית לא הייתה כזאת תמיכה בנו. הם צריכים להיות הראשונים, והם החומת מגן שלנו בפני כל אנטישמי בעולם. לא, אני אגיד לך הפוך. אנחנו חומת המגן שלהם, כי כשהם שם יחוו פרעות ופוגרומים, הם ירצו לחזור לכאן. אנחנו היינו צריכים כל ימי המלחמה לשלוח כל שבוע שר אחר, דובר אנגלית, שיהיה שם ויתראיין באולפנים, לא מרחוק, שיהיה שם ויגן על מדינת ישראל. זה לא עשינו. תקינו בהסברה. אין ספק, ויש... נסכם את זה עם כבוד. גילינו את פניהם של הרבה מאוד יהודים בתקופה האחרונה, ואנחנו לא נשכח. לא נשכח את זה. מי היה איתנו בשעה הקשה שלנו, ולא נשכח מי בשעה הקשה שלנו דאג יותר לקריירה שלו ולמוניטין שלו, ולא להסתבך עם מפגינים פרו-פלסטינים. מי שהיה אמיץ ונתן גב לעם היהודי, נזכור אותו, ובאמת נוקיר לו תודה. ומי שפתאום נהיה דיפלומט, ודאג לאלימות משני הצדדים, נזכור גם אותו. ודאג לאינטרסים שנוגדים את מדינת ישראל, אנחנו נזכור אותך בלינקן. לא ציינתי כלום, רק שמתי את השם. אני יותר עצבני על... אני יותר עצבני על אדם סנדלר, שעושה קריירה מהיהדות שלו, וחצי מהסרטים שלו זה בדיחות על יהודים, ועכשיו יש לו סרט בנטפליקס על בת מצווה, וכשמגיע רגע האמת, הוא שוכח שהוא יהודי. יאללה, יאללה.